טוב, צהריים טובים לכולם, תודה שבאתם להרצאה שלנו, הצגה של איך לחבר כמה קלאסטרים נטוורקינג בקוברנטיס ובאופנשיפט. אני מיכאל קולסניק, דורון כבר הציג אותי, איתי מציג דניאל בכר. נעים מאוד. מסטרנד לתואר שני באוניברסיטת רייכמן, כמו שאמרו. והוא עושה מחקר בפרויקט שלנו, איך לעשות אופטימיזציות, אז אנחנו נציג את הפרויקט, נדבר על האופטימיזציות. בעצם, על מה נדבר היום? אז קודם כל צריך להבין למה בכלל מישהו רוצה מולטי קלאסטר נטוורקינג, למה מישהו ירצה לחבר כמה קלאסטרים ביחד. נדבר קצת על הפרויקט באופן סורס ואיך אפשר לתרום ולהתרשם. נדבר על החיבור לרדת, איך אנחנו שולחים את זה במוצר, כל האינטגרציות, איך אפשר להשתמש בו כחלק מהמטרה של רדת. דניאל יציג את המחקר שנעשה על אופטימיזציות של הסרוויס דיסקאברי, אנחנו קצת ניגע בסרוויס דיסקאברי, נסביר מה זה. ולבסוף, ריסורסים כדי שכולם יוכלו ללכת, לגעת, להתרשם, וכמובן לתרום, אנחנו נשמח, אנחנו אופן סורס, אנחנו מקבלים תרומות מכולם, נשמח אם אנשים יתרמו. אז קודם כל, חשוב להבין בכלל למה צריך מולטי קלאסטר נטוורקינג. אנחנו ברדת מזהים בעצם צורך בכמה סקטורים בתעשייה, בואו נגיד ככה. אז יש את הצוותים הקטנים, מן הסתם, צוותי פיתוח, שיש להם כל מיני קלאסטרים לפיתוח ו-QA ו-Production. זה השימוש כאילו העיקרי של קוברנטיס כזה, כל הצוותי פיתוח הקטנים. יש ארגונים בינוניים עם עשרות או מאות קלאסטרים מיקומיים ברחבי איזשהו ארץ. יש את הארגונים הגדולים שהם גלובליים, שמן הסתם מריצים מאות, אולי אפילו אלפי קלאסטרים עם אלפי אפליקציות שצריכות לתקשר אחת עם השנייה. ויש את המקרה של הטלקו שהוא קצת פה ושם, כי מצד אחד זה שחקן לוקאלי בדרך כלל, ומצד שני יש להם דרישה לכאילו הרבה מאוד קלאסטרים, אלפים של קלאסטרים, במיוחד עם ה-Edge, כל ה-Edge Computing, אז ה-workloadים עוברים יותר לתחנות קצה. אז זה גם מקרה מעניין שצריך איזשהו מולטי-קלאסטר קונקטיביטי. ולמה שמישהו בכלל ירצה מולטי-קלאסטר? אז הסיבות, יש כל מיני סיבות, נמנה פה כמה, אז מבחינת האפליקציות, הזמינות, חברת שימוש, ה-latency של האפליקציות, אולי רוצים שהאפליקציה תרוץ יותר קרוב למשתמשי קצה, כדי שיהיה להם בעצם גישה יותר נוחה. יש כל מיני תקנים בתעשייה שמצריכים שהדאטה יימצא במקומות מסוימים, נגיד אסור שיימצא בפאבליק קלאוד וכולי וכולי, יש תקינה GDPR ברמה האירופית, מכניסים כל מיני חוקים בעוד מדינות, איפה הדאטה צריך להימצא, אז כמובן גם שם צריך לחבר את האפליקציות, אבל יש limitation על הלוקיישן של הדאטה. Disaster Recovery כבר הוצג פה, אז אתם מכירים, אני בטוח שאנשים שמעו על זה. Edge, אז גם במקרה של הטלקו, גם במקרה של שחקנים אחרים, לפעמים יש כל מיני ריטיילרים שגם צריכים Edge Compute בתוך המיקומים השונים. וכמובן, אם אנחנו בעצם יכולים לעשות deployment על כמה קלאסטרים, אז אנחנו יכולים לשחק עם העלויות, אולי לחסוך בעלויות, אם אנחנו יכולים להעביר workloadים ככה, אנחנו נמנעים מלוקין, ואנחנו יכולים לשחק עם העלויות שלנו של ההקמה ההתחלתית, נגיד להתחיל ב-Public Cloud, ואחרי זה להעביר ל-on-premise. אז יש כל מיני משתנים שבעצם למה אנשים רוצים ומשתמשים כבר היום במולטי-קלאסטר נטוורקינג. עכשיו, מולטי-קלאסטר נטוורקינג ברדת הוא בעצם חלק מאוד אינטגרלי באופרינג של רדת, במיוחד בתחום של ה-Open Hybrid Cloud, שבטח שמעתם עליו, ואם לא, אז אני אסביר עוד מעט בקצרה מה זה אומר. ובעצם אנחנו משתדלים לכסות כמה שיותר use cases, בתוך רדת, בתוך המטריה של רדת ולהיות באינטגרציה טובה עם שאר המוצרים. אז כמובן, יש לנו את OpenShift, שזה המוצר העיקרי שאנחנו באינטגרציה איתו, אנחנו מאפשרים להרים כמה קלאסטרים של OpenShift ולחבר אותם ביחד. אנחנו עושים את זה דרך ACM, Advanced Cluster Management, כבר שמעתם עליו, ניגע בו קצת בהמשך גם. ואנחנו גם מתממשקים טוב עם מה שהציגו לפנינו. ה-OpenShift Data Foundation, וגם אנחנו תומכים בסרוויס מש. וללקוחות שלנו יש צרכים, הם רוצים מצד אחד שהפתרון יהיה רובסט, שלא יהיה בעיות, מצד שני רוצים שהוא ירוץ על כל דבר, רוצים שהוא ירוץ on-prem, על public clouds, אז בעצם יש לנו כל מיני דרישות מגוונות, גם ברמת הנטוורקינג, לא כל ה-deployments יש להם את אותו שכבת נטוורקינג.
אז בואו נסתכל על use cases, ככה קצת להבין באמת מה זה, מי משתמש במולטי-קלאסטר נטוורקינג. אז use case אחד זה נגיד distribution של הדאטה, כמו שאמרנו. למשל, CockroachDB, אפשר להריץ אותו across multiple clusters, בעצם להרים אותו נגיד על שלושה קלאסטרים בדוגמה הזאת. אז כל קלאסטר ניגש אל ה-CockroachDB לוקלית, אבל הוא גם יכול לגשת אליו ולקבל מידע מהקלאסטרים האחרים. ובעצם ככה המידע נמצא קרוב ללקוחות. אנחנו מקבלים את היתרונות שהוא מבוזר, הוא נגיש ללקוחות, יש פחות latency, וגם איזשהו יתרון של שרידות. אם אחד מהקלאסטרים האלה פתאום אינו נגיש, אז זה לא מוריד את כל המערכת כולה. אז ברמה הזאת, סאב-מרינר מספק איזשהו צינור כזה להעביר את כל המידע מתחת, ומעל אפשר להרים את ה-CockroachDB, ויש לו את המנגיונים שלו איך לעשות את הדיסטריביושן של הדאטה. אז אם אתם רוצים ללמוד עוד, יש בלוג פוסט מאוד מפורט, ויש גם דמו מוקלט מאוד מפורט גם, שאפשר לראות את הפתרון הזה בפעולה. עוד use case, אז שמעתם כבר על ה-OpenShift Data Foundation של רדט, אורית הציגה. בעצם הוא עושה רפליקציה, עושה צורך disaster recovery, עושה רפליקציה של כל הדאטה בין שני קלאסטרים או יותר. מה שסאב-מרינר מספק במטריה הזאת, בעצם גם מספק את הכישוריות, כי הדאטה פונדיישן בעצם לא מעניין אותו הכישוריות, הוא אומר, תן לי כישוריות, אני צריך יכולת לחבר שני קלאסטרים, לעשות דאטה ריקאברי. איך? לא יודע, זה up to the user. אז בעצם אנחנו מספקים את השכבה הזאת של ה-Network Connectivity, כדי שכל ה-Disaster Recovery יוכל לעבוד מעל. ובעצם גם יש איזשהו, אם אתם רוצים לדעת עוד, יש תיעוד בסייט של רדט, כל הריסורסים, איך להרים את הפתרון, איך לקנפג אותו, כל הדברים האלה, ויש גם איזשהו דמו מוקלט שמציג את זה עם המולטי-קלאסטר נטוורק. אז בעצם דיברנו על למה צריך מולטי-קלאסטר נטוורק, אני אציג בקצרה את האופן סורס פרויקט, שאנחנו עובדים עליו, קוראים לו סאב-מרינר. הסאב-מרינר בעצם, יש לו מישן סטייטמנט מאוד פשוט, אנחנו רוצים לאפשר ללקוחות לחבר את כל הקוברנטיס קלאסטרס, לא משנה איפה נמצאים. ולא משנה איפה נמצאים, הכוונה גם פיזית בעולם, לא חשוב לנו איפה הם נמצאים, וגם לא חשוב לנו באיזה תשתית הם רצים. זאת אומרת, זה יכול להיות public cloud, private cloud, וגם אנחנו לא ברמה האופן סורסית, אנחנו לא נשואים לאופן שיפט, אנחנו משתדלים לתמוך כמה שיותר קוברנטיס, להישאר קוברנטיס נייטיב, יש אינטגרציות מיוחדות עם אופן שיפט שהן גם באופן סורס, וזה גם יורד אחרי זה לתוך המוצר, ובעצם הוא well integrated גם לתוך אופן שיפט, אבל זה לא רק. שני ריסורסים עיקריים, אז יש לנו את הוובסייט, אנחנו משתדלים לשמור שהוא יהיה מעודכן, שיש שם כמה שיותר מידע, יש שם מדריכים, קוויק סטארטים, אם מישהו רוצה להתנסות, זה המקום הכי טוב להתחיל בו. דניאל יכול להעיד, הוא אמר שהוובסייט מצוין. באמת. אז הוא לא מצוין, אבל אנחנו עובדים עליו כל הזמן. והמקום השני, כמובן הקוד, שאנחנו נשמח אם אנשים יבואו, יתעניינו, ינסו, יש לנו דרך די קלה לנסות את המוצר. וגם יתרמו, אם אתם רוצים לתרום, קוד, דוקומנטציה, באגים, אנחנו שמחים לקבל כל תרומה. היתרונות של סאב-מרינר על פני פתרונות על אחרים שקיימים, כי יש עוד פתרונות שהם מולטי-קלאסטר נטוורקינג לכאורה, אבל בעצם מה שאנחנו מציעים הוא פתרון יחסית פשוט. ברמה הקונספטואלית אנחנו מחברים בעצם VPN tunnels בין הקלאסטרים, ואנחנו מאפשרים טראפיק פוד טו פוד או פוד טו סרוויס. זאת אומרת, אין לנו עכשיו כל מיני פרוקסיז, לוד בלנסרים שצריכים לרוץ בין הקלאסטרים בשביל התעבורה הזאת, וגם אין לנו לוד בלנסרים חיצוניים, אין לנו אינגרס גייטווייז, דברים כאלה, אנחנו לא חושפים את הסרוויסים כלפי חוץ. זאת אומרת, המשתמשים יכולים לחשוף מה שהם רוצים, אבל הסרוויסים האלה שצריכים לדבר אחד עם השני, הקרוס קלאסטרס, לא בהכרח חייבים להיות חצופים החוצה. וזה גם נוגע בנקודה הזאת של הסקיוריטי, שבעצם כל המידע עובר דרך הטאנלים האלה. אז אנחנו גם הקטנו את האטאק סרפס, כי יש לנו רק את הטאנל להגן עליו עכשיו, וכל הדברים לא פתאום חשופים לאיזושהי רשת חיצונית. וגם כל התעבורה היא מוצפנת באופן אוטומטי. אז נכון שיש HTTPS ו-SSLים ודברים כאלה, אבל יש גם פרוטוקולים שהם פחות, נגיד, לא יודע, קונה שאילתות של דאטאבייס, קונה SQL, ההצפנה שם לא בהכרח עובדת או לא בהכרח מדליקים אותה, אז ככה בעצם הכל מוצפן באופן אוטומטי ופחות צריך לדאוג לגבי האבטחה. כמובן, עדיין צריך לדאוג לגבי האבטחה, אבל הכל יותר מרוכז. ובעצם מה שאנחנו מאפשרים בסאב-מרינר, אנחנו תומכים ברמת ה-Layer 3, תומכים ב-IP to IP connections, ומעל זה כל פרוטוקול.
אז חוץ מלתקשר IP to IP, אנחנו גם מאפשרים Service Discovery בין הקלאסטרים. דניאל עושה שם עבודה לעשות אופטימיזציות, אבל בגדול ה-Service Discovery זה דרך לסרוויסים או לפודים לגלות אחד את השני, ולתקשר לא דרך IPs, כי IP זה לא נוח, אנחנו לא הולכים היום לגוגל ומקלידים את הכתובת, כי היא גם משתנה, הולכים מקלידים את הדומיין נייים. אז באותה צורה יש לנו גם בסאבמרין, יש תמיכה ב-DNS queries, ובעצם אנחנו מתממשקים טוב מאוד עם OpenShift, ובכללי אנחנו מאוד Kubernetes Native, כמו שאמרתי, תומכים כמה שיותר בכל מיני סוגים שונים של נטוורקינג בקוברנטיס. אז ככה, בגדול מה סאבמרינר נותן, להבין ככה מה אנחנו מדברים. אז יש לנו שניים או יותר קלאסטרים שמחוברים, עליהם רץ איזשהו פלייבר של קוברנטיס, במקרה הזה OpenShift. עכשיו, הקוברנטיס לעצמו יכול לדבר בתוך הקלאסטר כרגיל, אנחנו לא נוגעים בזה. מעל הקוברנטיס הרגיל, אנחנו מוסיפים שכבה, קודם כל, הפוד IP נטוורקינג, מה שאמרתי, הפודים יכולים לתקשר עם פודים אחרים בקלאסטר אחר, או עם סרוויסים בקלאסטר אחר. אנחנו מוסיפים שכבה של Service Discovery ו-Load Balancing בין הקלאסטרים, זאת אומרת, זה לא Load Balancing כלפי חוץ, זה East-West. בעצם, כדי שהסרוויסים יוכלו לדבר אחד עם השני, דרך ה-FQDNים, לא דרך ה-IPs. ואנחנו עובדים על להוסיף Network Policies, אז אם אתם חלק מכירים, יש Network Policies, זה שם Access Rules בתוך הקלאסטר. אנחנו רוצים להרחיב את הקונספט הזה, לאפשר Network Policies Cross Cluster, שאפשר ממש להגביל אפליקציות, איך הן יכולות לתקשר גם בין קלאסטרים שונים. ובעצם Submariner אפשר להתקין אותו בכל מיני ריג'נים, זה לא משנה, בתוך אותו Cloud Provider, אפשר להתקין על כל מיני Public Cloud, אנחנו תומכים היום ב... רוב ה-Public Cloud, אם לא כולם, אנחנו תומכים ב-On-Premise, OpenShift, Shift on Stack, כל מיני דברים כאלה, וכמובן כל החזון הזה של ה-Hybrid Cloud, שבעצם הוא שילוב של On-Premise עם ה-Public, בעצם לשלב, אז Submariner מתחבר מאוד טוב, וכל המולטי-קלאסטר נטרוקינג מתחבר מאוד טוב לרובריקה הזאת של איך אנחנו משלבים את ה-On-Premise שלנו ל-Public Cloud, כדי שהסרוויסים שלנו יוכלו לתקשר. ובעצם להציג איזשהו שירות אחיד ללקוחות. אז ככה, בגדול, אני רק אגע קצת בארכיטקטורה של סאבמרינר, רק לסבר את האוזן, ויש עוד מלא מידע בוובסייט. אז יש לנו שני קלאסטרים או יותר, ברמת ה-Control Plane, כל ה-Control Plane הוא מעל Kubernetes API רגיל לחלוטין, אין לנו שום Secret Source, אנחנו משתמשים ב-Custom Resource, Custom Resource Definitions. יש איזשהו קלאסטר אחד שאחראי בעצם לסנכן את המידע, אנחנו מעבירים דרכו את המידע. ברגע שהמידע מגיע לכל הקלאסטרים, כל קלאסטר אחראי לחיבורים של עצמו. ובכל קלאסטר רץ gateway node אחד או יותר, וה-gateway node הזה הוא אחראי ליצור את הטאנל לקלאסטרים האחרים. אוקיי? אז הוא יוצר איזשהו IPsec טאנל, יש גם תמיכה אקספרימנטל ב-WireGuard, ויש עוד כל מיני פרוטוקולים שעובדים להוסיף. אז איך משתמשים בסאבמרינר, באפסטרים, כמובן שזה תקף גם לפרודקט, בגדול. אז יש לנו שני שימושים עיקריים, אחד, זה בעצם האדמיניסטרטור של הקלאסטר רוצה לצרף כמה קלאסטרים ביחד לאיזשהו קלאסטר סט אחד גדול, אז הוא בעצם בא והוא התקין, או מתישהו אחרי שהוא התקין את הקלאסטר, זה לא חייב להיות מיידי, בא ומצרף את הקלאסטרים אחד לשני ובעצם מאפשר IP to IP connectivity, כן? זאת אומרת connectivity ב-Layer 3, ומעל זה ה-application developers ברגע שהם רוצים להרים איזשהם סרוויסים ורוצים לגשת אליהם יותר בנוחות, לא דרך IP'ים, אז הם בעצם יכולים לייצא את הסרוויסים האלה דרך השכבה הזאת של ה-Service Discovery, ואז בעצם השכבה של ה-Service Discovery דואגת לסנכן את הסרוויס בכל הקלאסטרים. זאת אומרת שהסרוויס הזה יהיה ממופה לכל הקלאסטרים וכולם יוכלו להשתמש בו, כמובן אפשר גם להוריד, וזה נעשה לפי הצורך. זה ה-Developer עושה מתי שבא לו, לא צריך איזשהם הרשאות מיוחדות, זה נעשה עם custom resource מאוד פשוט. אז דיברנו קצת על ה-upstream project, על ה-Submariner, איך זה משתלב בתמונה ברדת, איך זה משתלב במוצרים. אז בטח שמעתם כבר על ACM, אני אציג בקצרה מה זה, למי שלא מכיר, מי שלא שמע. ACM, Advanced Cluster Management, דיברו עליו, זה בעצם איזשהו תוכנה לניהול מספר קלאסטרים, תוכנה שרדת שהיא גם מבוססת open source. בעצם מאפשרת לנו לנהל, להתקין, להוריד קלאסטרים שונים, בפאבליק קלאוד, פרייבט קלאוד,
היא מאוד policy driven, הכל שם מוגדר עם policies, ואפשר לעשות governance ו-risk management ו-compliance management, כל הדברים האלה. אפשר כמובן לנהל את האפליקציות, כל ה-life cycle management במקום אחד, במקום להתחבר לכל Kubernetes, אז מתחברים ל-ICM ועושים life cycle management דרכו, במקום לשוטט בתוך הקלאסטרים השונים. ומן הסתם יש כלי observability, health checking ודיבאגים, וגם אופטימיזציות לקלאסטרים. זאת אומרת, אני יכול להתחבר ולראות תמונת מצב כללית של הקלאסטרים שלי, ואם יש בעיות, לעשות drill downים ולעשות דיבאגים. אז בעצם אם אני מרים ACM, אני מרים אותו לכשעצמו, מרים ACM, מתקין את הקלאסטרים השונים, אני יכול להיות private cloud, public cloud, מה שבא לי, edge, ו-ACM מנהל לי אותם בתור איים בודדים. אם אני רוצה בעצם להוסיף קונקטיביטי, די בפשטות אני שם סאבמרינר מעל, לא מופיע פה אייקון, הנה הופיע, יפה. די בפשטות אני שם את הסאבמרינר מעל, ואז הוא מייצר לי את הקונקטיביטי בין כל הקלאוד שהתקנתי. אוקיי? אז איך זה נראה? רגע האמת, אז זה הקונסולה הראשית של ACM, מי שמתחבר, יש לו כזה Welcome Page, מאוד נחמד, עם כל מיני הסברים. ואם תראו, זה באמת מולטי-קלאסטר נטוורקינג, חלק אינטגרלי בפתרון, מופיע למטה, כתוב מה זה עושה, איך להדליק אותו, יש שם לינק, נכנסים ללינק, מוסיפים את הקלאסטרים, הכל טוב, ואז יש לנו איזשהו דף של overview, שאנחנו יכולים לראות את המצב של הקלאסטר סט, ובעצם לראות אם יש איזשהם בעיות, אז אתם רואים שיש פה איזושהי בעיה שם, מופיע degraded, ובעצם לבעיה הזאת אני גם יכול לעשות drill down, ולראות פר קלאסטר מה המצב שלו ואיפה הבעיה. זאת אומרת, אני יכול להמשיך לעשות drill down, יש כלי דיבאגינג, אנחנו כל הזמן עובדים להוסיף עוד כלים ל-UI הזה, כדי שסאבמרין יראה כמה שיותר אינטגרטד, כמה שיותר נוח לצריכה, אבל אם משהו לא קיים ב-UI, קודם כל אתם מוזמנים לפתוח באג או לתרום, כמובן. אנחנו, יש לנו גם כלי CLI, command line, מאוד חזק, שעוטף את כל האפשרויות, מציע עוד כל מיני אופציות שאנחנו עובדים עכשיו להוסיף ל-UI, כמו בנצ'מרקינג ודיבאגינג, דברים כאלה. וכמו שאמרתי, סאבמרינר עובד עם קוברנטיס API סטנדרטי, כל הריסורסים שלנו זה בעצם קאסטום ריסורסים, אין לנו איזשהו משהו מיוחד, אין איזה משהו שקורה מאחורי הקלעים. מאוד בקלות אפשר לעשות אוטומציות משלכם, להוסיף מה שאתם רוצים, לכתוב סקריפטים, לא יודע מה, מערכות שונות, לקסטם את המערכות שלנו, כדי שיעבדו עם הריסורסים האלה איך שאתם צריכים. בסדר, אז אם משהו חסר ב-UI, או שאנחנו נוסיף אותו, או שאפשר לגשת ל-API ישירות ולעבוד עם זה, הכל אחלה. ובזאת, אני סיימתי בינתיים את החלק שלי, ואני אעביר את המצגת לדניאל. כן. תודה רבה. אז כמו שהציגו אותי, אני דניאל, אני סטודנט לתואר שני באוניברסיטת רייכמן, ואני אדבר קצת על שיתוף פעולה מגניב שאנחנו עשינו עם רדט ועם הצוות של סאבמרינר וה-Research Team של רדט, בהנחיית המנחים שלי, פרופ' ענת ברמלר בר ופרופ' דוד חי, ולמעשה איך הפתמנו את ה-Service Discovery, את אותו מנגנון Service Discovery שמייק דיבר עליו, בטופולוגיות מולטי-קלאסטר. אז דיברו הרבה לפניי על הסיבות למה לנו לפזר סרוויסים בין קלאסטרים שונים, הסבירו אותם כבר, זה חשוב מאוד לדבר על הפלייסמנט, להחליט איזה סיבות יש לנו, איפה לשים כל סרוויס, באיזה קלאסטר. זה קצת מחוץ לסקופ של הריסורס שלנו, מי שזה מעניין, אתה יכול לבוא אליי אחרי ההרצאה, אני אתן לכם הרבה מאוד ריסורסים שנעשו מחקר גם אקדמי וגם בתעשייה על איך לאפטם את הפלייסמנטים של הסרוויסים. אבל אנחנו רוצים לדבר במצב שיש לנו טופולוגיה מסוימת, במצב שיש לנו פלייסמנט של סרוויסים כבר, ואנחנו מדברים על הקונספט הזה של מולטי קלאסטר, איך אנחנו מתפקדים עם האתגרים החדשים שנוצרו לנו למעשה, הרי מעבר בין קלאודים שונים, יש לו פנלטיז של טראפיק פרייסינג, יש לנו latency שאנחנו צריכים להתייחס אליו, ואנחנו למעשה, זה המחקר שעשינו עם רדט. אז מה היה בסאבמרינר בהתחלה? בהינתן איזשהו סרוויס שנמצא בקלאסטר מסוים, והוא תלוי בסרוויס מסוג אחר, ואותו סרוויס נמצא ביותר מקלאסטר אחד, למעשה היו מממשים, מימשנו מנגנון ראונד רובינג של לואוד בלנסינג על גבי ה-DNS, על גבי המנגנון סרוויס דיסקאברי, למעשה היו עושים קווירים לסרוויס שרוצים להגיע, והיינו מפזרים את הלואוד באופן שווה בין הקלאסטרים השונים. כמו שאתם יכולים להבין, זה רחוק מלהיות אופטימלי, יכול להיות שאנחנו שולחים סתם בקשות לקלאסטר שנמצא רחוק, שיקר לנו, שמוסיף latency, וזה מוביל אותי לפתרון שהצענו. למעשה מימשנו weighted round robbing,
וזה דבר שעזר לנו להציג את מין דבר שאנחנו קוראים לו Service Selection. זה למעשה מאפשר לנו לתת משקל לסרוויסים שונים ולבחור איזה סרוויס אנחנו רוצים שישלחו לו איזה כמות מהטראפיק. וזה מוביל אותי לשתי נקודות החשובות שגם מייק דיבר עליהן. אחד, זה היה איך למעשה לקבוע את המשקלים האלה בצורה חכמה, נכון? בצורה חכמה ויעילה. והשני זה שבאמת לא רצינו לגעת לא באפסטרים של קוברנטיס, לא באפסטרים של סאב-מרינר, לעשות שם את השינויים הכי מינימליים, ושהמערכת שלנו תעבוד עם כל פתרון מולטי-קלאסטר אחר, כמו שסאב-מרינר מתוכנן לעבוד איתו. אז מה, איך פתרנו את הבעיה? בנינו מודל אופטימיזציה, לא איזה משהו פנסי, לא משין לרנינג. למודל שלנו יש שני סוגי אינפוטים. יש לנו מטריקס, בדוגמאות שאני אדבר איתכם, אנחנו התייחסנו לשתי מטריקות שמצאנו שהכי מעניינות אותנו, שזה המחיר, למעשה המחיר של התעבורה, והשנייה זה ה-latency בין הקלאסטרים השונים. אנחנו הגדרנו איזושהי פונקציית מטרה, פונקציית קוסט אבסטרקטית, שמאפשרת לנו גם להרחיב, אם אתם בתור יוזרים מעניין אתכם throughput או congestion או response time, אפשר להרחיב את זה, וזה למעשה יהיה אותו פרמטר אופטימיזציה. מצד שני, יש לנו את האילוצים למערכת שלנו, לכל סרוויס במערכת, לא משנה איפה הוא נמצא, יש את העומס שהוא יכול לטפל בו, שלא נרצה לעבור אותו, אחרת נקבל דגרגדציה בביצועים. ואילוץ שני שהגיע מרדת ומאופרטורים שונים שדיברנו איתם, אנחנו קוראים לו ה-liveness constraint, שהוא למעשה מאפשר לנו לחייב, כן, לעשות איזשהו בייפס למודל שלנו, ולחייב אחוז מסוים מהטראפיק להגיע, כן, לסרוויסים מסוימים. זה מאוד מעניין בעניין של מוניטורינג, כשאני יודע שדיברנו עם אנשים שרוצים שכל הסרוויסים במערכת, לא משנה איפה הם, כן, תגיע להם איזשהו פרומיל מהטראפיק. אותו מודל למעשה מחשב את המשקולות, ואנחנו מפזרים אותם אחרי זה למנגנון הסרוויס דיסקאברי לעבוד לפיו. אז קצת על הארכיטקטורה שלנו, כמו שאמרתי מקודם, היה מאוד חשוב לנו שזה תהיה מין ארכיטקטורה אבסטרקטית כזו, שכל מנגנון מולטי-קלאסטר יוכל להשתמש בו באשר הוא, ושספציפית מימשנו אותה על גבי סאב-מרינר. הארכיטקטורה שלנו מחולקת לשתיים, לקונטרול פליין ודאטה פליין. הרכיב המרכזי שלנו שיושב בקלאסטר ויש לו נקודת מבט על כל המערכת, זה למעשה המודול של האופטימייזר שלנו, עליו אנחנו פותרים את הבעיית אופטימיזציה. וחוץ מזה יש לנו את מה שאנחנו קוראים לו ה-Distributed Control Plane, בגלל שהוא משתמש בקונטרול פליין של קוברנטיס וסאב-מרינר, אבל למעשה זה הדאטה פליין שלנו, וכל רכיב כזה עובד באופן עצמאי, והוא עושה הוסטינג לשני מודולים אחרים, אחד המטריקס, שהוא אוסף את המטריקות שמעניינות אותנו, והשני זה ה-DNS Load Balancer. למעשה ה-DNS Load Balancer זה פשוט פלאגין ל-Core DNS שיושב בתוך עם סאב-מרינר, וכל הבקשות DNS מגיעות אליו, וככה הוא יודע לפזר את ה-Load. ולמעשה אנחנו עובדים בפידבק לופ די פשוט. המודול המרכזי שלנו, האופטימייזר, אוסף את כל המטריקות שמעניינות אותו מהמערכת, פותר את הבעיית אופטימיזציה, מחשב את המשקולות מהם, ומפזר את זה חזרה לכל ה-Load Balancerים לפעול לפיו. למעשה הארכיטקטורה הזאת מאפשרת לנו רזיליאנט, נכון? כל load balancer עובד באופן עצמאי, ואם אחד נופל אין בעיה, זה לא מפריע לשאר לפעול. ומצד שני, זה כן נותן לנו, יש לנו איזו נקודת מבט מרכזי כזו, שמאפשרת לנו לעשות אופטימיזציה גלובלית למערכת. אז נגיע עכשיו קצת לביצועים שלנו. מה שאני מראה לכם פה, זה למעשה, אני רוצה להראות פה את האדפטיביות של המערכת שלנו, וגם קצת להסביר על המושג הזה של service selection שהסברתי. כל צבע של משבצת, של קובייה למעשה, זה מייצג סוג של סרוויס, וכל משבצת בעצמה מייצגת אינסטנס שלו, שיכול להיות בקלאסטר און פרמיס, בקלאסטרים מפוזרים בכל מקום. אם אנחנו נסתכל סתם, ניקח לדוגמה קובייה אפורה כזאת, זה סרוויס שתלוי בשני סרוויסים אחרים, בצהוב ואדום. אפשר לראות פה שהפעלנו לואוד שונה לאורך זמן, ואתם יודעים, הסרוויסים נמצאים, יכולים להיות, להימצא בדאטה סנטרים שונים שמקבלים לואוד שונה, ומצד אחד אנחנו רואים שהסרוויס סלקשן למעשה יש פרינג די יציב בין שני סוגי סרוויסים, אלא אם יש לנו בעיות או שהלואוד משתנה, ואנחנו באדפטיביות מעדכנים את המשקולות ושולחים את הטראפיק לסרוויסים אחרים. אז על הביצועים של המערכת עצמה, מה שאנחנו יכולים לראות פה זה גרפים שעשינו השוואה למנגנון ראונד רובינג שהיה קיים בסאב-מרינר, ולשני מנגנונים אחרים שפשוט השווינו את הביצועים אליהם. באדום זה המערכת שלנו,
למעשה אנחנו רואים פה CDF בציר ה-X, זה המחיר לג'יגאבייט. אם אתם זוכרים מקודם, אמרתי ששני הדברים, שני המטריקות שאותנו מאוד עניינים ועליהם הרצנו את הניסויים שלנו, זה המחיר, זה המחיר של הטראפיק והשני זה ה-Latency. אנחנו רוצים להיות כמה שיותר קרובים לפינה השמאלית האדומה, בציר ה-X המחיר פר ג'יגאבייט, ציר ה-Y זה האחוזון או ה-CDF למעשה, ואפשר לראות פה איך המערכת שלנו למעשה משפרת את הביצועים אל מול כל שאר האפשרויות. השגנו עד 25% בפרייסינג רדאקשן, הצלחנו להוריד את המחיר על התעבורה ברשת ב-25%. בדומה, כאן יש לנו את ה-Latency, שאפשר לראות שיפור עוד יותר דרסטי הביצועים. שוב, אנחנו רוצים להיות הכי קרובים לפינה השמאלית העליונה, והצלחנו להשיג עד 85% improvement ב-Latency בין הקלאסטרים השונים. זהו, נקודה אחת שאני רוצה להגיד, אם זה use case שיכול לעניין אתכם ואת המקום שאתם נמצאים בו, אני אשמח אם תבואו אולי אחרי הכנס, אנחנו מחפשים use cases, עוד use cases לבדוק עליהם. מייק יראה עכשיו את ה-resources השונים שיש בהם, ויש לנו שם גם את הסימולטור שלנו, אם מישהו רוצה להיכנס, יכול לזרוק שם כמה ימלים של המערכת שלכם ולראות איך אתם, איך היינו מצליחים לשפר את הביצועים של הדיפלוימנט שלכם. וזהו, תודה רבה מייק. תודה לך. רגע, עוד לא סיימנו? לא סיימנו. אז רק משהו אחרון לסיום. כמו שדניאל אמר, יש כמה ריסורסים שאנחנו רוצים להראות. גם המצגת תהיה זמינה לכם, אז תוכלו להיכנס ללינקים בתקווה. אז קודם כל, אתם מוזמנים לבוא, לנסות ולקרוא ולהתרשם. כמובן, כמו שאמרתי, הוויבסייט זה המקום הכי טוב להתעמק בו. יש לנו גם את ה-Quick Start Guide, יש לנו כל מיני גיידים, איך לעשות זה לוקלית, ב-AWS, ב-GCP, יש מלא דברים. יש לנו Operator Guide כזה, איך משתמשים בסאמרינר, כל הפעולות השונות. יש את הקוד ב-GitHub, מוזמנים לבוא לתרום. יש את ה-Optimizer שדניאל כתב ומתחזק אותו ב-GitHub, אז אתם מוזמנים לבוא, להתרשם, לנסות, לראות אם זה עוזר. ויש יוטיוב צ'אנל שהוא לא הכי מתוחזק, אבל אנחנו משתדלים להעלות לשם דברים מעניינים. וכמובן אנחנו נגישים בסלאק, בתוך הקוברנטיס סלאק, אז אתם יכולים ליצור אותנו בצ'אנל של סאבמרינר, תמיד משתדלים להיות זמינים, לענות על שאלות. ויש עוד כל מיני דרכי התקשרות שרשומות בוובסייט, זה לא הכל. ומבחינת הפרודקט, אז יש דוקומנטציה מאוד מקיפה על איך ה-ACM משתלב עם סאבמרינר ואיך להדליק את סאבמרינר ולעשות כל מיני דברים. ועוד קצת קריאה, אם אתם רוצים, אז יש other resources בוובסייט עצמו, זה לאפסטרים. בדאונסטרים יש כל מיני בלוג פוסט, אז זה כל הזמן הולך וגדל הכמות של הבלוגים של אוקיי, השתמשנו בסאבמרינר, עשינו מולטי קלאסטר, פה ככה. אני רואה ש... טוב, מה דיברנו היום בזריז? דיברנו על למה זה חשוב מולטי קלאסטר, האופן סורס פרויקט, הפרודקט, איך אנחנו משתלבים ב-ACM, הריסרצ' שדניאל עשה באוניברסיטה בשיתוף עם המנחים, וכמובן ריסורסים לקריאה נוספת. זהו, תודה. אני רואה שאין הרבה זמן לשאלות, אז אנחנו פשוט נפנה, כדי שתוכלו גם לצאת לאכול בזמן, נפנה למציג הבא, ואתם מוזמנים לבוא לשאול אותנו שאלות בחוץ, אנחנו נשמח לענות. תודה רבה. תודה רבה.